שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה עם מסחר חדש. הרשות לניירות ערך הודיעה לאחרונה שהיא כונסת את בנק ההשקעות גולדמן זאקס. לפי הרשות, הבנק עבר על תקנות האחריות הסביבתית, החברתית והתאגידית, ולכן החליטה לקנוס את הבנק ב-4 מיליון דולר. הרשות לניירות ערך ציינה שהאישומים נוגעים לשתי קרנות נאמנות של הבנק ומנהל קרן חיצוני, אשר להערכתם עברו על חוקי ESG. עוד הוסיפה שגולדמן זאקס לא הודו ולא הכחישו את הממצאים של הרשות, אך הסכימו לשלם את הקנס. אוטודסק פרסמה לאחרונה את הדוח לרבעון השלישי של השנה שבו דיווחה על הכנסות ורווח למניה בהתאם לצפי. עם זאת, חברת התוכנה הורידה את תחזיותיה לרבעון הבא על רקע ההאטה הכלכלית. אוטודסק היא אחת מחברות התוכנה המוכרות ביותר המעסיקה מעל 12,000 עובדים ברחבי העולם. חברת התוכנה, כמו מרבית מתחרותיה בענף, ספגה פגיעה במודל הכלכלי על רקע ההאטה הכלכלית, מה שתרם לנפילה של 26% במניית החברה מתחילת השנה. נורדסטרום פרסמה במהלך הלילה את הדוח לרבעון השלישי של השנה שבו הכתה את תחזיות הרווח ואת תחזיות ההכנסות. עם זאת, חברת האופנה הציגה פגיעה בשולי הרווח לצד ירידה בהכנסות וברווחי החברה בהשוואה לרבעון המקביל בשנה שעברה. לפי הערכות אנליסטים, המודל הכלכלי של החברה נפגע כתוצאה מהאינפלציה המשתוללת שהגדילה את הוצאות החברה והאתה הכלכלית שהורידה את הביקוש למוצריה. HP פרסמה לאחרונה את הדוח לרבעון השלישי של השנה שבו פספסה בתחזיות ההכנסות. בנוסף חברת המחשבים הודיעה שהיא מתכוונת לפטר עד 6,000 עובדים בשנים הקרובות, זאת על רקע ההאטה הכלכלית והאינפלציה המשתוללת שהובילו לנפילה בביקוש למחשבים חדשים ופגעו במודל הכלכלי של החברה, כמו שפגעו במרבית חברות המחשוב בשוק. HP הורידה את תחזיותיה לשנה הקרובה. מנכ"ל פיסקר, הנריק פיסקר, ציין שהביקוש לרכבים החשמליים של החברה גבוה משציפה, וכי החברה מצפה להגדיל את ייצור הרכבים החשמליים שלה. פיסקר העניק תחזיות לייצור 300 רכבים חשמליים באוסטרליה במהלך הרבעון הראשון של 2023, כמות שצפויה לגדול דרסטית ל-8,000 רכבים חשמליים במהלך הרבעון השני, ועד ל-20,000 רכבים עד הרבעון הרביעי בשנה הבאה. זהו, ממש עוד מעט תצלצל הפעמון שהודיעה על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר ואני כאן שוב גם מחר. להתראות.